כן, נועם, אז רוחות מלחמה בצפון, לאחר החיסול של בכיר באזור צור, ישראל נערכת לתגובת נגד של חיזבאללה. תנסה להציג לנו את תמונת המצב כרגע בצפון מבחינת צה"ל. כן, נכון, באמת, ישראל בעצם מעלה כוננות מתוך הבנה שנסראללה יגיב לא כמו שהוא הגיב אתמול. אתמול הוא ירה קצת יותר מ-100 רקטות אחרי החיסול הזה של אותו בכיר, מפקד מרחב יחידת עזיז של חיזבאללה. והערכה היא שנסראללה מחפש את התגובה המשמעותית שלו. היא יכולה להגיע היום במטחים כבדים יותר, ויכול להיות שהוא יחפש אולי מטרה אחרת, מטרה קצת יותר איכותית, אחת, מה שנקרא משמעותית כזו וכבדה, שתעמיד את ישראל באיזושהי דילמה האם פגיעה כזו תגרום לישראל, מה שנקרא, ללכת ולגבות מחירים כבדים יותר בלבנון. נסראללה בעצם נמצא עכשיו, אנחנו לקחנו את הכדור מישראל, העברנו אותו לחיזבאללה, ושמנו אצלו בעצם את הדילמה לאן הוא רוצה לקחת את האסקלציה הזו, הספציפית הזו. הוא סופג אתמול מכה קשה, בעצם צלע שלישית של המשולש החשוב ביותר שיש לו בחיזבאללה, אחד משלושת המפקדים הכי בכירים והכי חשובים, יש אומרו אולי החשוב ביותר שנשאר לו בדרג הבכיר, מחוסל בצור, גם תקיפה בעומק, גם סיכול ממוקד, וגם אמירה מאוד ברורה של ישראל, כי מי שמחסל כזה מפקד בכיר בצהרי היום, בצור, ולוקח על זה אחריות מלאה, אומר לצד השני, אני מוכן למלחמה. כשהמטרה הזו הונחה על שולחנו של ראש הממשלה נתניהו, והוא זה שאישר אותה, הוא ידע היטב שזה מסוג האירועים שיכול לגרום עכשיו למשהו שיפתח את המלחמה, וזאת הכוננות שאנחנו נמצאים בה עכשיו ביממה הקרובה, בימים הקרובים. אולי נסראללה ייקח את זה אפילו לעוד כמה ימים, אבל אין לי ספק שאם נסראללה מגיב, הוא יגיב בצורה משמעותית, ואם הוא לא יגיב, אז זה כבר שאלה שמאוד מעניינת בהבנה של מה נסראללה רוצה. אולי זה סוג של איתות של אני באמת לא רוצה לבוא איתכם למלחמה. וכאן עולה השאלה שבעצם יש לה שני סעיפים. אחד, עד כמה באמת חיסול של בכיר כזה, עם כל ההישג המודיעיני שאין להקל בראש בכלל, והביצוע המדהים של צה"ל, עד כמה באמת חיסול כזה באמת פוגע או מחליש את היכולת של חיזבאללה, להוציא כמובן האפקט המורלי התודעתי, ועד כמה באמת הרווח שגלום בהישג של בחיסולו מתכזז עם הסיכון באמת שהדבר הזה אולי ידרדר לבחוזו שישראל לא מעוניינת שהוא ידרדר אליהם. תראה, אני לא חושב שבטווח הקצר חיסול כזה ישפיע על היכולות של חיזבאללה. גם חיסולו של מפקד יחידת רדואן וגם חיסולו של הצלע השלישית, אותו מפקד גזרה מערבית, גזרת נאסר, שלושת המפקדים הללו היו מאוד משמעותיים. אבל בעולם הערבי אומרים לכל אחד יש תחליף, לא רק שם אגב, ועוד כמה מקומות. ובטווח הזמן הקצר המיידי לא תהיה לזה השפעה. בוודאי שיש לזה השפעה בהמשך, אבל אני חושב שהיא לא כזו גדולה, היא מינורית. אני תמיד עונה על השאלה הזו בחיסולו של קאסם סולימני, שהערכות במערכת הביטחון אמרו אז שזו תהיה פגיעה אנושה לפרויקט הפרוקסי של איראן, ובסופו של יום צריך לומר בכנות, החלשלוש והלמלם שהחליף אותו, שאף אחד מאיתנו אפילו לא יודע להגיד מה באמת ההשפעה שלו על המזרח התיכון, משפיע על המזרח התיכון. איראן ממשיכה לבצר את הפרוקסי שלה במזרח התיכון, ולכן הנה חיסלו את קאסם סולימני, וזה לא עצר את ההתבססות, ההפך, זה רק העצים אותה. ולכן אני לא חושב שיש פה איזושהי השפעה ברמה של פירוק הארגון, פגיעה קשה בארגון וכהנה, אבל אני חייב להגיד לך שבהיבט האסטרטגי יש כאן משהו מאוד מעניין, כי אני חושב שחיזבאללה לא מפרשים אותנו נכון. העובדה שהוא מרשה לעצמו, אותו מפקד בכיר, להסתובב ברכב שלו, שזה מטרה נעה, שישראל יודעת להוריד אותה והראתה את זה במלחמה ובעבר הרבה מאוד פעמים, נעה בצורה כזו חופשית, מראה שהארגון עצמו קודם כל הוא חדיר מודיעינית בצורה מאוד משמעותית. אני חושב שנסראללה יודע את זה. הוא יודע שהארגון שלו חדיר מודיעינית. העובדה שהוא מסתובב בצורה כזו חופשית מידע על כך שחיזבאללה לא מפרש אותנו נכון, שאנחנו מדינה רצינית, שיש לנו כוונות רציניות לגבי הסיפור הזה של הצפון,
ושאנחנו באמת מוכנים למלחמה. כי שוב, כמו שאמרתי, מי שמאשר מטרה כזאת, אומר לעצמו, הצד השני עלול לפתוח בזה במלחמה. יכול להיות שישראל גם אומרת לעצמה, אם על ההוא שחיסלנו בדמשק לא נפתחה המלחמה, אז מה כן נפתח פה מלחמה? אבל בשלב מסוים הקו נשבר, הקו הזה שאנחנו כל הזמן סודקים אותו לאט לאט לאט, הוא נשבר, ואז זה יכול באמת להוביל לאותה אסקלציה. צריך להגיד, כרגע מה שיקבע אם הולכים למלחמה או לא הולכים למלחמה, זאת תהיה תוצאת התגובה. תזכרו תמיד, האסטרטגיה של מדינת ישראל לא מבוססת על כוונות, היא מבוססת על תוצאה. אם הוא ישגר עכשיו נכים כתבאמים על מתקן אסטרטגי ולא יפגע, כלומר הכוונה שלו הייתה לפגוע במתקן אסטרטגי, על זה ישראל לא תצא למלחמה. מספיק שכתבאם אחד יפגע ויגרום נזק כבד, תוצאה, אנחנו נצא איתה למלחמה, כלומר, אותו דבר לגבי משוואה של חלילה, פגיעה ונפגעים אז, רבים. אז אתה נותן לו לשלוט בסיטואציה. בעצם בהצלחותיו הוא מכתיב לנו את הסיטואציה, ובכישלונותיו הוא מכתיב לנו את הסיטואציה גם. איזה מין מדיניות זו? סליחה, בלי שאני מתיימר לנהל מדיניות כזאת, כי מעולם לא ישבתי בשום חדר שקובעים בו החלטות, אבל איך קובעים ככה מדיניות שבהתאם לתוצאה מחליטים אם מגיבים ומחליטים אם יש מלחמה או אין מלחמה? מה זה הדבר הזה? ברוכים הבאים ליסוד הבסיסי המשמעותי ביותר באסטרטגיית מדינת ישראל. לצערי הרב שי וטל, מדינת ישראל שבויה בקונספציה הכי גדולה, שהיא מבססת את ההגנה שלה אך ורק על בסיס תוצאות. אם חמאס לא היה מבצע טבח, אלא היה מבצע משהו הרבה פחות מטבח, לא היינו מחריבים את עזה. לצערנו הרב, היינו צריכים תוצאה קשה כדי להחריב את עזה, למרות ששנים טענו כאן שאין לי מי לדבר בצד השני, ושצריך להנחית מכה קשה, ואולי אפילו לכבוש את הרצועה ולפרז אותה. ולא עשו את זה. למה לא עשו את זה? כי לא הייתה תוצאה שגרמה למדינת ישראל, מה שנקרא, להסיר כל הכפפות. אנחנו מדינה שמתנהלת על פי התוצאות ולא על פי הכוונות.